אולי בקול רם יותר, נדמה לי. אוקיי, אז אמרתי תודה על ההרצאות המרתקות, היה מאוד מעניין. במידה מסוימת מתחבר לסרט שראינו אתמול, על סלח פה זה ארץ ישראל, מי שלא היה בנפסיד, אני מניח שאתם מכירות, כי גם הוא בעצם מצליב את ה... הוא נעזר בחוקרים, והצליב בעצם עם... התמונה מהכיוון האחר של המוכפפים האחרים, המזרחים, בעיקר צפון אפריקה, עם הסיפור האישי, וגם ממש רואים את זה בסרט, אתה מציג את זה בפני הזה. רציתי להציע... יומנים של עמי. אגודת משוטטים ארץ ישראל, אם אתם רוצים, אז אני, יש אצלי חלק מהם, ויכול להיות בעוד כל המקום, אצלי וביד בן צבי. זו אגודה שפעלה פה בתקופת המנדט, וחלק מהעניין היה להגיע לכפרים ערבים, אגב, לא רק חברי עמותה, אבל בכלל מורי דרך, זו הייתה תופעה מאוד נרחבת בתקופת היישוב, יכול להיות שיש על זה חומרים גם בארכיונים של קיבוצים, והעניין והכרה, אגב, לא כולם היו דווקא חברי מק"י או חדות או קיבוצים, אבל להגיע וממש, היה בזה גם עניין מחקרי, אבל גם עניין של להכיר את האוכלוסייה, ולפעמים למצוא בכפרים ביאטה, שהם בעצם צאצאים של אוכלוסייה יהודית שהייתה שם, זה סיפור מוכר. וסוג נוסף שלא הזכרתם, זה נושא של התצלומים. מן הסתם כן התקלתם, רק אתן דוגמה, נפתלי אופנהיים שגר ב... אין גב, אחת המוכרות, אבל זה קיים כמעט, אני חושב, אחד התחומים שאני מתעסק איתם, בכל רחבי הארץ, זוכר איזו תמונה של מישהו שהיה מהמחזור הראשון של בן שמן, שהם הלכו וביקרו איזה כפר, אפרופו oral history, הלכו וביקרו איזה כפר ערבי שכן, כשהמדריך לקח את התלמידים, כי הם הלכו לעשות צולחה. בתמונה רואים אותם לוחצים יד. אני שואל אותו, אוקיי, ולמה, מה הסיפור של התמונה? הוא אמר, אני לא הסכמתי עם הצולחה הזו, ובגלל זה לא כתבתי על זה שום דבר. איפה אורל?